Parshas Noach Rishon. Eile toile dois Noach ish tzadik tumim hoyo bedoiroisav es hu Elohim is halech Noach vayoiled Noach sheloi shovunim es shaim es ham ve es yofes ותשוחייס האורץ לפני הוא אלוהים ותמולאי האורץ חומאס וירא אלוהים אס האורץ והנה נשחוסו כי השחס כל בשר אס דרכי על האורץ ויאמר אלוהים לנויח קיץ כל בשר בו לפני כי מלאו האורץ חומאס מפניהם והנני משחיסם אס האורץ עשי לכו תיבס עצי גויפר כינם תעשה אס הטייבו וחופרתו אויסה מבייס אמחץ בקויפר וזה אשר תעשה אויסה שלוש מי אויס אמו אוירך הטייבו 50 אמו רחבה שלושים אמו קוי מוסה צויהר תעשה לטייבו ולאמו תחלנו מלמלו אפסח הטייבו בצידה תוסם תחתיים שניים שלישים תעשהו ואני הנני מייבי אס המבל מים על האורץ לשחייס כל בשר אשר בוי ריח חיים מתחס השמויים כל אשר באורץ יגבו והקימויסי אס בריסי איתך יבוסו אל הטייבו אתו יבונכו ואשתכו אין שייבונכו איתך מכל חי מכל בשר שניים מכל תובי אל הטייבו להחייס איתך זוכר אין קייבו יהי מיהו אויף למיני אימן הבהימו למינה מכל רמס הוא אדמו למיני שניים מכל יבואי אילכו להחייס ואתו קח לכו מכל מאכל אשר יאכל ואוספתו אילכו והיו לכו ולוהם לאכלו ויעש נויח כחיל אשר ציוו אויסי אלוהים kein oso